בואו נלמד באמת מהאבות הקדושים, שבאמת אחים יקרים, המטרה שלהם הייתה אחת. לעשות רצונך, אלוהי חפצתי. אין לי שום רצון אחר. ברגע שמתחילים להיכנס לרצונות עצמיים, מה שנקרא נגיעות אישיות, מגיעים למקום אחר לגמרי. לא מגיעים לעבודת השם. מתי מגיעים לעבודת השם? שהרצון הוא אחד. לולב, לא לב, אין לו אלא לב אחד לאביו שבשמיים. כל הלב שלי הוא רק אחד. צדיק אתה מר יפרח. לא לב, הלב הוא רק אחד. מה הלב? לאביו שבשמיים. זה מה שיש לי בלב, רבונו של עולם. אם אני חושב על משהו, זה אתה. זה העבודה. שעובדים בצורה הזאת, רק מרוויחים. שלא עובדים בצורה הזאת חלילה. שמעקמים את הדרך, שמנסים כל מיני תחליפים. שחושבים כל מיני מחשבות, אם הייתי עושה ככה, ואם את אח שלי תעשה מה שאתה רוצה, אם השם לא גזר, זה לא יהיה. תתפלל, זה עשיית הדשמה הכי גדולה שחלות לך בחיים. אין משהו אחר. אתה נוסע בדרך, תגיד תפילת הדרך בכוונה אח שלי. אל תסמוך על הנהיגה שלך, מה קרה לך, אני נהג טוב, תהיה נהג הכי טוב בעולם. למה אתם חושבים שהאבא הזה בר מינן עם 8-6 ילדים שלו, משפחה שלמה, אתם חושבים על זה, זה יותר מפיגוע, נשרפו! אנחנו נבלים מטיל, אבל תאונה, מה לעשות? זה יותר גרוע, יהודי הרג אותה. זה יותר גרוע. איך הוא יכול לחיות את הבן אדם הזה? תגידו לי, אתה. הרג משפחה שלמה, מחק אותה מהעולם. את האבא ואת האמא ואת הילדים קטנים, תורד את הגילאים, אתה מת. ראיתי את הכתבה בעיתון של ש"ס, השתגעתי. הוא כותב שם שכל הפרמדיקים וכל אלה מזקה שהגיעו, כולם בכו כמו ילדים קטנים. הם לא יכלו לראות את המראות האלה. נו, אבא, לא נסע טוב. הוא נסע טוב, פתאום אחד בא, חותך, נכנס בך, אתה יכול לנהוג הכי טוב בעולם, אז מה? אם השם לא שומר עליך, אח שלי, איפה אתה? איפה אתה? אנשים נפלו מהמדרכה, מתו. לא צריך יותר מדי. תפילה, אח שלי, תפילה, שיגיע הביתה בשלום, שהבן שלי יגיע הביתה, שהבן שלי תגיע הביתה בשלום, אשתי, שנקום בבוקר בריאים, ריבונו של העולם. כל תפילה, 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 לא להאמין בעצמנו. אחדות ותפילה זה סוד העולם.